הערב אנחנו בשידור ישיר משולב של משחקי ההישרדות. המחזור ה-32 בליגת הליגת טוטו, המחזור שלפני האחרון, כאן בטדי, ביתר ירושלים נגד הפועל נצרת עילית. במגרש בכפר סבא, שם הפועל כפר סבא נגד בני סכנין. ומה קורה שם למטה במאבק ההישרדות? לשתי הקבוצות, כפר סבא ונצרת עילית, מאזן נקודות זהה. כפר סבא, בזכות הפרש שערים עדיף מעל הקו האדום, נצרת עילית, מתחת לקו האדום. הוא עולה עם מערך 5-3-2 הגנתי שהתבסס על התקפות מתפרצות. בהגנה שלושה בלמים, אזולאי, אלקיים ונחטיילר, בקישור, בנון, ינשבסקי וישראלביץ'. איתי שכטר בהגנה, פותח לספסל, במקומו חריסטוב וזולטן פולו. תודה רבה לך. שעורכים הערב בביתר ירושלים בהרכב הפותח, בהגנה בשער תמיד, כמעט כמו תמיד, איציק קורנפיין. בחוליית ההגנה, תומר חליבה חוזר לעמדת המגן הימני, מה שמוריד את אלירן דנין אל הספסל, ומציב את יואב זיו בעמדת המגן השמאלי. בקישור, גל אלברמן שחזר כבר מהפציעה שלו, ומזוהן אסמבו. טבריס פרננדז כבר אמרנו, הוא היום בין ה-11 הפותחים. והשינוי האחרון של ביתר ירושלים, ברק יצחקי, היום בחוד, במקומו של דוד אגנסו, שלא קשיר במעט האחוזים, וישב בינתיים על הספסל. קבוצה את ההרכב החזק ביותר שלה, מועמדת לניצחון פה. ועכשיו מבט אל המערך שמעלה מוטי איווניר. למעשה מוטי איווניר, אני מאמין שחשב שביתר תשחק עם שני חלוצים, הוא עולה עם שלושה בלמים, גם עם לירן אלקיים, גם קובי נחטיילר וגם... האיש שיוצא קדימה לנצרת עילית, ישראלביץ' הולך ימינה כדי לקבל את הכדור הזה מול אמסלם. חזק מדי עבור ינשבסקי, בן יוסף ראשון. ינשבסקי עם הכדור לאמצע, זהו פולופ, עושה סיבוב מצוין ושם את זה בפסקי! 1-0 לנצרת עילית! איזה שער יתרון מפתיע לזכות הקבוצה של מוטי איווניר! 13 דקות מן הפתיחה, אחד המחמיצים הכי גדולים של הליגה הזו, זולטן פולופ ההונגרי, מקבל את הכדור בטבור הרחבה הביתרית. תראו את הסיבוב המצוין שהוא עושה כדי לשלוח את הכדור הזה עמוק לרשת של קורנפיין. ונצרת עילית ביתרון 1-0 מול ביתר ירושלים. קודם כל, גול כגול גדול, מגיע לו שפו גדול אחרי כל הירידות עליו. סיבוב ענק, תשמע, תומר חליבה הוא שחקן מהיר מאוד, משתלט יפה על הכדור, מסתובב ונותן גול גדול. גם המסירה של ינשבסקי הייתה טובה, אבל אמרת גול מפתיע. לפי מה שקרה פה במגרש לא מפתיע, ההגנה של ביתר לא מוכנה, לא הגיע טוב למשחק הזה, הרבה מאוד טעויות, יותר מדי סומכים על המהירות, אבל המשחק הזה עוד בכלל לא גמור, יהיו פה עוד גולים במגרש הזה. ונצרת עילית בהחלט שלחה שחקנים למעלה, שזה די מפתיע, כי בשיטה של שלושה בלמים אפשר לשלוח את שני המגנים, וגם הכדור פה הגיע מהצד אחרי טעות של יואב זיו. עכשיו ביתר כבר רוצה וקצת יותר קשה לה. אתה יודע מה. בן יוסף לפני פולופ, אבל יש נתיב פתוח לישראלביץ' מול קורנפיין, וקורנפיין עוצר מצוין. סגירה מצוין. עובד אותו ליאנשבסקי, זהו חריסטו, מכניס את פולופ, פולופ בתוך הרחבה. הפעם לא מצליח להשתלט היטב, וקורנפיין קורנפייניר הנסער, בואו ונבדוק האם היה מקום לכדור עונשין מ-11 מטרים. לטעמי לא. גם אני חושב שפולופ מאבד שיווי משקל הרבה לפני. גם אם היד של חליבה טיפ-טיפה במגע איתו, אבל הוא נופל מהריצה ולא נופל משום דבר אחר. ובינתיים עוד הזדמנות אחת, הכדור הולך לאמצע, בן יוסף עודף, זיו עם הר... ועכשיו ההזדמנות הזו של כפר סבא, של משומר, כנפו! 1-0! אבי כנפו! דקות לפני סיום 45 הדקות הראשונות של המחצית הראשונה. איזה תזכות מצוין לעבור אלינו כאן לכפר סבא. אבי כנפו מעלה עכשיו את הקבוצה המקומית אל מעל הקו האדום עם שער היתרון הזה שלא כל כך מגיע להפועל כפר סבא למחצית הראשונה. אפשר לחלק את המחצית הזו לשניים, עד השער של נצרת עילית ומהשער. עד השער ההוא ראינו כפר סבא טובה,
אבל מהשאר ראינו כבר סבך חלשה, ושימו לב לקומדיה של טעויות. שלב מנשה איכשהו מגיע עם הכדור הזה לכנפו, כהן עוד מצליח לגעת בכדור אבל לא לעצור אותו ולא למנוע ממנו לחדור לרשת. 1-0, סופר חשוב להפועל כפר סבא, שאנחנו קרובים לשריקת הסיום של המחצית הראשונה. יופי של שער, ועכשיו הלחץ חוזר אליכם לטדי. אם אחרי השער של פולופ ראינו כאן את הפועל כפר סבא בלחץ אדיר, לא מצליחה לחבר שתי מסירות, ועכשיו אני פרצת שמגיעה לכנפו. הכדור הזה מגיע לאנשבסקי, משתחרר מצוין, והכדור הזה הולך החוצה. נצרה עכשיו אצל חריסטו מול אמסלם, מכניס את זה לישראלביץ', יופי של מהלך, אבל הכדור בחוץ. שיכול להיות לא יחזרו מבחינתם, כי יכול להיות שעוד לביתר יעבור המומנטום במשחק. יש כאן כמה שחקנים של נצרת עילית שעושים פה משחק יוצא מן הכלל, גם חריסטוב, גם אנשבסקי. עושה פה דבר יפה, עושה כאילו מכין לבנון, עם רגל שמאל הרשת החיצונית. אבל בנון זוכה בכדור הזה, משאיר אותו לישראלביץ'. ישראלביץ' דוהר קדימה, אלברמן במרדף, עדיין ישראלביץ'. ישראלביץ' חופשי שם, מול קורנפיין. יש כדור עונשין מ-11 מטרים, לזכותה. כדור עובר בין הרגליים של תומר בן יוסף. ישראלביץ' נוגע בכדור לפני קורנפיין. קשה מאוד לראות, מאיר, אם יש מגע, אבל מחג'נה, כוון היה מאוד מאוד קרוב. נדמה לי שהייתה שם הכשלה של כהנפיין על ישראלביץ'. נראה לי גם. אושרי לוי עושה את זה לעבר כהנפיין, שכבר עצר 4 פנדלים העונה, אבל לא עכשיו. 2-0 לזכות נצרת עילית כאן בטדי, כאשר אנחנו בדקה השנייה של המחצית השנייה. נצרת עילית לא מוותרת בקלות על מקומה בליגת העל. איזו פתיחה מצוינת לקבוצה של מוטי איווניר למחצית השנייה כאן בטדי. הנה חריסטוף בקלות מעטל בקורנפיין ומגלגל את הכדור הזה לרשת. נצרת עילית 2 ביתר 0. שמע, קודם כל להוריד את הכובע לנצרת עילית. מעבר להכל במשחק הזה, הקבוצה הזו משחקת כדורגל, רצה למעלה, הרבה שחקנים. ראינו גם את ישראל לביץ', גם את חריסטוף, גם את פולופ רצים למעלה. ה-2-0 הזה, מי שנמצא פה במגרש הכי לא מופתע בעולם. פנדל יפה מאוד של חריסטוף. 2-0 מוצדק לנצרת עילית. הכדור הזה הולך לז'אנו, ועכשיו זיו חוזר להיות... אלקיים עוצר את הגנסו, והגנסו חופט באלקיים, ואסף קינן רואה את זה ושולף את האדום לספרדי של ביתר, בצדק גמור. המורחק ה-13 העונה של ביתר ירושלים, הקבוצה שראתה יותר אדומים מכל קבוצה אחרת. הנה המאבק, ותראו את החבטה הזו אל הפנים של אלירן אלקיים, לשלוח אותו כבר הערב בחזרה לספרד. אנחנו מוותרים עליו, נדמה לי שגם ביתר ירושלים. לא, מה שהוא מנסה להסביר לחברים שלו זה שתפסו אותו בחולצה. באמת? תפסו אותך בחולצה? לתפוס בחולצה זה חלק ממשחק לגיטימי. נצרת עילית באה להילחם על החיים שלה, ככה היא עושה. אדום, אחד המכוערים שראיתי השנה. הערב הזה, בעידן של פרננדז, לביתר ירושלים יש 4 הפסדי ליגה. בשלושה מהם הורחקו לא פחות משני שחקנים. הנה הערב, ביתר בדרך לעוד הפסד, ואגן כמו של ז'אנו, וזהו ברנדווין, משתחרר יפה מזיו, שולח לאמצע פולו, והכדור הזה בחוץ. נצרת עילית קרובה. שריקת הסיום גם בטדי, חיוך גדול של מוטי איווניר אחרי הניצחון הזה של נצרת עילית הערב כאן על ביתר ירושלים. 2-0, סטטוס קוו במאבק ההישרדות. כאמור, כפר סבא בעקבות הניצחון 1-0 על בני סכנין נשארת מעל הקו האדום בנצרת עילית. רפולוב שהחמיץ כל העונה כובש סוף סוף את שערו הראשון בליגת העל. שהוא ידע למה? הבולגרי שלח את הפנדל פנימה, 2-0 לנצרת עילית. אז הנה התחתית. התחתית, כפר סבא תשחק בנתניה, ניצחון שם, והיא נשארת בליגת העל. נצרת עילית תנסה לעשות את העבודה בבית, מול בני יהודה.